אהלן אלופות ואלופים, איזה כיף שחזרתם. הפרק השישי של להבין ולהכין אספרסו, והפרק הזה ניגע בלב ליבו של תהליך הכנת הקפה, החליטה והמתכון, שזה בעצם השיטה של כל תהליך ההכנה. פתיח ומתחילים. אז חליטה בעצם זה כשמים פוגשים חומר מסוים, המים הם ממסים והחומרים הם מסיסים. במקרה שלנו זה קפה, כל קפה שאנחנו מכינים הוא בעצם מסיס. זאת אומרת, אנחנו חולטים את הטעמים של הקפה באמצעות מים. וככל שהמים חמים יותר, כך החליטה מהירה יותר והמיצוי הוא גדול יותר. אז אחוז קריטי מהקפה שאנחנו שותים זה מים, וחשוב מאוד להבין מהי איכות המים שאנחנו משתמשים בה. אז יש כל מיני דרכים לרקח מים, והמטרה בלרקח מים זה להסיר כל מיני מינרלים ומשקעים, שבעצם זה מה שיוצר לנו אבנית, ויש גם כלורידים שאנחנו רוצים להיפטר מהם, שכל אלה עלולים לפגוע במכונה עצמה, להשפיע על הטעם, לגרום לנזקים, ויש אי הסכמה, יש ויכוחים לגבי אופן הריכוך, מה הכי טוב, מה הכי אידיאלי, ואני לא בא להמליץ כאן על שום דרך, אלא להציג את הפתרונות הקיימים בשוק נכון ליום זה. אפשרות ראשונה זה מים מינרלים. יש כאלה שממליצים על זה מאוד ואומרים שזו הדרך הטובה ביותר, אבל גם מצד שני זו הדרך היקרה ביותר והכי פחות אקולוגית. האופציה השנייה זה קנקן לסינון מים, למשל בריטה, ויש כל מיני מותגים מקבילים. זה הרבה פעמים טוב למכונות אוטומטיות, גם למכונות ביתיות ברמות הנמוכות יותר. צריך לשים לב שבאמת מחליפים את הסנן אחת לחודש או לפי הוראות היצרן. אופציה נוספת זה מרקח מים עם שרף שנקרא רזין. המותג המוכר יותר זה DVA, יש את זה ברוב בתי הקפה, זה אחלה של אופציה להשתמש בה. יש גם כאלה שמוסיפים על אותו קו סינון פילטר של פחם או פחם קוקוס. אופציה נוספת זה מרקח מים שהוא פשוט יחידה אחת, זה נקרא Best Max, או יש גם לבריטה, לאותו מותג של הקנקנים, גם סוג כזה של מרקח. והאופציה שהיא אולי, לא יודע אם הפופולרית ביותר, אבל היא מאוד פופולרית בקרב בעיקר מכונות יקרות יותר, זו אוסמוזה הפוכה, ומוסיפים לה המון פעמים מינרליזטור. מה הבעיה באוסמוזה הפוכה? זה שהיא מרככת את המים יותר מדי, זאת אומרת, ההפך של מים קשים זה מים בסיסיים, ובאוסמוזה הפוכה המים הם בסיסיים מדי, לכן צריך להחזיר להם קצת מינרלים. הבעיה עם מים בסיסיים מדי זה שהם עלולים לגרום לקורוזיה בדוד. זאת אומרת שגם יותר מדי משקעים ומים שהם לא מרוכחים יכולים לגרום לבעיות של אבנית וגם בעיות עם כלורידים, והקיצון השני זה מים רכים מדי שעלולים לגרום לקורוזיה. אז למה חשוב שיהיה מתכון? צריך להבין עיקרון בסיסי. אם משהו נראה כמו ברווז, הוא נשמע כמו ברווז, הוא מתנהג כמו ברווז, הוא עושה קוואק קוואק ויש לו טעם של ברווז, כנראה שזה ברווז. מה הכוונה? אם אנחנו נפעל לפי שיטה, לפי מתכון, לפי פרמטרים שהם מדידים, אפשר לכמת אותם מהמילה כמות, ובצורה הזאת נוכל פשוט להגיע לתוצאה שיטתית. פעם אחר פעם זה לא יהיה פוקס, אלא תהיה שיטה חזרתית. זה מה שאנחנו רוצים, ולכן קריטי כשעובדים עם קפה, להשתמש במשקל ובטיימר. יש משקלים שהם בנויים עם טיימר, אפשר לקחת משקל מטבח בסיסי וטיימר בטלפון, אבל הפואנטה היא להשתמש ביחידות מדודות. אז אותו דבר אם נכין עוגה לפי מתכון, נכון? נשים קמח במשקל מסוים, ביצים, סוכר, שמן, אני לא אתפלא שיצא לי עוגה, נכון? לא יצא לי פתאום עוף בגריל. אז אותו דבר עם קפה. אז אני מקווה שהבנו את הפואנטה של לעבוד עם מתכון. אז למה הכוונה במתכון של קפה? זאת אומרת, מה הפרמטרים, מהי המשוואה בהכנת קפה? ויש ארבעה פרמטרים שהם קריטיים לנו וחשוב לנו לשים עליהם את הדגש. הפרמטר הראשון זה כמה גרם של קפה תחנו לתוך הידית, ידית החליטה, לתוך הסלסלה שיש בתוכה, מהו המשקל של הקפה ששמנו בסלסלה. הפרמטר השני זה כמה גרם של נוזל קיבלנו החוצה, זאת אומרת האספרסו בפועל, כמה גרם, לא מיליליטרים, גרם של נוזל הוצאנו. מה שנגזר מזה זה מה היחס בין כמות הקפה, האבקה שתחנו לתוך ידית החליטה, לבין הנוזל שהפקנו מאותו קפה שתחנו פנימה. למשל, יחס 1 ל-2 או 1 ל-3, מה הכוונה? על כל גרם של קפה שתחנתי, סתם למשל שמתי 10 גרם של קפה תחון, אם זה יחס 1 ל-2, אז זה בעצם זה פי 2 מכמות הקפה שתחנתי.
אם יש לי 10 גרם של קפה טחון בתוך הידית, אני ארצה לקבל 20 גרם של נוזל פי 2. הפרמטר השלישי שהוא חשוב להבין הוא מה זמן החליטה. זאת אומרת, אותו קפה שהוצאתי החוצה, ביחס שדיברנו עליו, תוך כמה זמן זה קרה. אז כלל אצבע למכונות מקצועיות, זה בין 25 ל-32 שניות של חליטה בדרך כלל, והכוונה היא, וגם על זה יש ויכוחים, אני מבחינתי מודד, מהרגע שלחצתי על הכפתור, עד סיום החליטה. אז זה בין 25 ל-32 שניות, בחלק מהמכונות לוקח זמן, זאת אומרת עד 8 ואפילו 9 שניות, לרוב זה 6 שניות, עד שהקפה יוצא בפועל. יש כאלה שסופרים מהשנייה שהקפה יצא. הפרמטר הרביעי והאחרון, זה מה טמפרטורת המים. חשוב להבין, מים חמים חולטים יותר. אז אלו הפרמטרים, עכשיו ניגע ונצלול פנימה. אז כמו שאמרתי קודם וקריטי להבין את זה, ככל שמים חמים יותר, כך החליטה תהיה מהירה יותר ויש גם סיכון לשרוף את הקפה, מה שנקרא חליטת יתר. לכן מים חמים יותר יתאימו לכלייה בהירה יותר. זוכרים את הפרק של הכלייה? אם לא ראיתם אותו, תחזרו ותצפו בו. ככל שהמים קרים יותר, כך החליטה תהיה איטית יותר, אבל יש פה בעיה, יש סיכון לתת חליטה, זאת אומרת שלא נמצא מספיק טעמים מהקפה, בעיקר טעמים של מרירות ומתיקות, ואם המים קרים מדי, הקפה יצא חמוץ ודלוח. לכן מים קרים יתאימו יותר לכלייה כהה. לא נרצה מים רותחים לקפה שקלוי כהה. מה שנקרא, לא נרצה לשרוף את השרוף. אם בא לכם לנסות משהו שלא קשור אפילו לקפה, קחו מים קרים, קחו מים חמים, שימו טיון בכל אחת מהכוסות, ותראו איפה התה יהיה מוכן מהר יותר. פרומו, זה יקרה במים החמים יותר. אותו דבר עם קפה. אז מה טמפרטורת המים המומלצת כשאנחנו מכינים אספרסו? הטווח הוא נע בין 88 מעלות צלזיוס ל-97 מעלות צלזיוס. איך נדע איזה טמפרטורה לשים לקפה שלנו? בדרך כלל אם הכלייה היא כלייה כהה, נרצה טמפרטורה של בין 88 ל-90 מעלות. זאת אומרת, הטווח הנמוך יותר של הטמפרטורה. אם הקפה הוא בכלייה בינונית עד בינונית כהה, נרצה בין 89 מעלות ל-93 מעלות צלזיוס. טיפ שלי, בדרך כלל 91-92 מעלות יתאימו לרוב סוגי הקפה שנשתמש בהם להכנת אספרסו. אם הקפה הוא בכלייה בהירה, לרוב תתאים לו טמפרטורה של בין 93 ל-97 מעלות צלזיוס. טעות מאוד נפוצה שאני רואה זה ששמים טמפרטורה חמה מדי לקפה שהוא בכלייה כהה או בינונית כהה, ועד הפוטנציאל לשרוף אותו, וזאת אומרת לקבל טעמים מרים מדי, הוא גבוה ואנחנו לא רוצים את זה. אז אמרנו שיחס החליטה הוא מאוד משנה, זאת אומרת מה היחס בין כמות הקפה הטחון לכמות הנוזל שאנחנו מפיקים, והיחס ביניהם הוא גם שיגדיר את המשקה שאנחנו מוציאים. אז בטח ראיתם בבתי קפה את המשקאות ריסטרטו, אספרסו ולונגו, או במילים פשוטות כאן בארץ, אספרסו קצר קצר ואספרסו קצר ואספרסו ארוך. מה ההבדלים ביניהם? מה זאת אומרת? אז בשביל אספרסו קצר או אספרסו מה שנקרא רגיל, היחס המקובל הוא בין, בין 1:2 ל-1:3. מה זאת אומרת? על כל גרם של קפה טחון ששמנו בתוך ידית החליטה, נרצה לקבל בין פי 2 לפי 3 מכמות הנוזל. לצורך הדוגמה, אם שמתי 10 גרם של קפה בתוך ידית החליטה, קפה שטחנתי, אני ארצה לקבל בין 20 גרם ל-30 גרם של נוזל. עכשיו, אם נרצה אספרסו קצר מאוד, מה שנקרא ריסטרטו, היחס המקובל יהיה 1:1 עד 1:2. זאת אומרת, אם שמתי 10 גרם של קפה טחון בתוך ידית החליטה, אני ארצה לקבל בין 10 גרם ל-20 גרם של נוזל. עכשיו, אם אני ארצה להוציא אספרסו ארוך, אני ארצה יחס של בין 1:3 ל-1:4. זאת אומרת, בין פי 3 לפי 4 כמות נוזל מכמות הקפה שטחנתי פנימה. זאת אומרת, אותה כמות קפה, אבל יותר מים. זאת אומרת שהקפה יותר מדולל. אז זה אספרסו ארוך. וסתם שתדעו, בהרבה מקרים של מכונות קפסולות ומכונות אוטומטיות, אתם בעצם עושים לונגו, אספרסו ארוך, ולא אספרסו קצר. אז בואו ניקח דוגמה. טחנתי 15 גרם לתוך ידית החליטה, לתוך הסלסלה שבתוכה, ואני רוצה להכין אספרסו רגיל. מה זאת אומרת? שכמות הנוזל שאני ארצה להוציא, יהיה בין 30 גרם ל-45 גרם. בין פי 2 לפי 3 מכמות הקפה שטחנתי. זאת אומרת, יחס של 1:2 עד 1:3. אגב, אני ממליץ בדרך כלל ברוב סוגי הקפה,
להתחיל ביחס של 1 ל-2 או כמה שיותר קרוב אליו. אז אל תיבהלו ממה שאתם רואים כאן, זה לא גרף כזה מפחיד, הגרף הזה בעצם משקף את מה שקורה, את הטעמים שאנחנו מקבלים, מהשנייה שהמים פגשו את הקפה, בעצם את מה קורה בתוך החליטה. זה ציר התקדמות החליטה, במילים יותר פשוטות. אז הציר ה-Y, מה שנקרא, הדבר העומד הזה, זה המסיסים שהוצאנו, שחלטנו מהקפה. בכל קפה יש גם מליחות, גם חמיצות, גם מתיקות, שזה קרה בעצם מההתקרמלות של הסוכרים, וגם שמנים ומוצקים, ואם אנחנו ממשיכים בחליטה, אז בעצם זה כבר כל מיני מוצקים וטעמים מרירים שאנחנו לא רוצים, אוקיי? ציר ה-X בעצם, הקו התחתון, זה בעצם הזמן. שנייה, שתי שניות, שלוש שניות, ארבע שניות, חמש שניות, הבנתם את הרעיון. אז כמו שאמרתי קודם ואני חוזר על זה, זמן החליטה האידיאלי הוא בין 25 שניות ל-32 שניות, מבחינתי מהרגע שלחצנו על הכפתור של החליטה במכונה. אני קורא לזה טווח התאים, ומה אפשר לגזור בעצם מהציר הזה? אם הכנתי קפה והוא ירד תוך פחות מ-25 שניות, זאת אומרת שהטעם שאני אקבל, אם למשל זה יצא תוך 17 שניות, הטעם יהיה דלוח וחמוץ. אם הכנתי קפה והזרימה הייתה מאוד מאוד איטית, זאת אומרת שעברתי את ה-32 שניות, מה שאני אקבל כאן זה מיצוי יתר, זה כבר הגעתי לשומנים ולמוצקים, אני אקבל קפה שהוא מאוד אפיץ, יש לו ממש מרקם של נייר כזה, וטעם מאוד מאוד שרוף, מר ולא נעים. אז אם הזרימה הייתה איטית מדי, הבעיה היא כנראה תחינה, דקה מדי. לא היו מספיק מרווחים למים לעבור. אם הזרימה הייתה מהירה מדי, מתחת ל-25 שניות, כנראה שהתחינה גסה מדי. עוד אופציה זה שהמים קרים מדי. מה שנקבל זה קפה שהוא חמוץ ודלוח ולא כיף. זה בעצם משקף לנו את הטעמים ואת מה שנחלות מהקפה לפי זמן החליטה, שהוא בין 25 שניות ל-32 שניות. בואו ניקח עוד דוגמה להמחשה. הכנתי אספרסו ביחס של 1:2, ותוך 15 שניות ובטמפרטורה של 91 מעלות יצא לי הקפה. הוא כנראה חמוץ מדי, הגוף דליל, גוף זה בעצם הסמיכות של הנוזל, אז הבעיה כאן, ככל הנראה, זה שהתחינה גסה מדי. מה זאת אומרת? היה הרבה מרווח למים לעבור בין הגרגרים, הזרימה הייתה מאוד מהירה, והטעמים שקיבלנו, אם נחזור אחורה, זה בעצם טעמים חמוצים ודלוחים. כאן אנחנו נמצאים. מה הפעולה שנעשה? נדקק את התחינה כדי למתוח את החליטה לכאן, לטווח התאים, ולמצות גם סוכרים וגם את החמיצות וגם את המרירות. אנחנו רוצים בסוף את האיזון בין כל הטעמים, ולא רק משהו אחד. דוגמה שנייה, הכנתי אספרסו, יחס 1:2, תוך 26 שניות, בטמפרטורה של 91 מעלות. על פניו הכל נראה טוב. הקפה עדיין חמוץ לי מדי. יש כמה אפשרויות או תקלות שקרו בדרך. אז קודם כל, מה שאפשר לעשות זה לדקק את התחינה, ולמצות את הקפה באותו היחס, אבל במשך 30 שניות או 32 שניות, זאת אומרת למתוח את החליטה או טיפה ולמצות יותר שומנים ואת הטעמים המרירים. אם הקפה עדיין חמוץ מדי, אפשר להאריך את יחס החליטה. במקום יחס 1:2 תוך 30 שניות, אפשר להגדיל את היחס ואת כל כמות הנוזל, זאת אומרת ליחס של 1:2.5. מה זאת אומרת במילים פשוטות? שמתי 10 גרם של קפה, קיבלתי 20 גרם, עדיין חמוץ לי, ואני בטווח הטעים, זאת אומרת אני במתכון מבחינת הזמנים. אז אם אני אמתח את כל החליטה ל-25 גרם, זאת אומרת פי 2.5, אז אני בעצם מפחית חמיצות. עוד אפשרות שאפשר לעשות זה להעלות את טמפרטורת המים, כי חם יותר חולט יותר. אז שימו לב שאתם בטמפרטורה המתאימה, ועוד אפשרות שאפשר לעשות זה להוסיף קצת קפה, כמות קפה הכוונה לסלסלה, במקום לשנות את עובי התחינה. אם אנחנו ממש ממש קרובים וזה ממש דיוקים קטנים של טעם, במקום להתעסק בכל השינויים של המתחנה, אפשר פשוט את אותו קפה באותו בתחינה פשוט להגדיל את הכמות שלו. אפשרות נוספת זה שפשוט קניתם קפה שהחמיצות שלו היא גבוהה, למשל קפה אפריקאי. יש מצב שהוא פחות מתאים לך או פחות מתאים לאספרסו והוא יהיה נהדר בפילטר, אז אני ממליץ לפעמים, אם הכל נכון במתכון והטמפרטורה והכל בסדר, כנראה זה קפה שאתם פחות מתחברים אליו. אז אפשר לקחת קפה אחר ממדינה אחרת, אולי קליה קהה יותר, ואולי תערובת שיש בה רובוסטה שבעצם
מפחיתה את החמיצות ומוסיפה למהירות. פרט חשוב שצריך לקרות בהכנת קפה, בהרבה מכונות הוא קורה באופן אוטומטי, זה נקרא טרום חליטה או פרי-אינפיוז'ן. מה זה אומר בשורה התחתונה? זה שהמכונה מזרימה מעט מים בלחץ נמוך ומרטיבה את הקפה לפני שהמשאבה נכנסת לפעולה. אז בהרבה מכונות זה קורה אוטומטית. הסיבה שזה קורה בעצם זה שקפה שמרטיבים אותו לפני שהמשאבה נכנסת לפעולה, אז קודם כל זה עוזר לשחרר פחמן דו חמצני שקורה מהכלייה, והוא גם מרחיב את כל העוגיה, את כל הקפה הדחוס בפנים, וזה עוזר לסתום חורים ולתקן כל מיני פגמים בחליטה. במכונות מסוג E61, הטרום חליטה מתבצעת כשמרימים את המנוף של הידית לחצי הדרך. במכונות אחרות יש פשוט אולי פונקציה דיגיטלית שאפשר לעשות. בדרך כלל בין 3 שניות ל-5 שניות של טרום חליטה זה זמן מעולה, וככל שהכלייה בהירה יותר, הטרום חליטה שיהיה ארוך יותר, ככה יטיב. זה פרק קצת ארוך, אבל הוא סופר סופר חשוב. חברים, תצפו בו אפילו פעמיים ויותר כדי להטמיע את מה שלמדנו כאן, וזה באמת חשוב להבנה, וזה הבסיס בהכנת קפה ובלהיות בריסטה טוב יותר או טובה יותר. הפרק הבא יהיה סופר מעשי, ניכנס לכל תהליך העבודה עם הידיים, מה שנקרא הפאק פרפריישן, כל תהליך הדחיסה והפיזור ומה שעושים עם הידיים ועם כל הכלים, נתראה בשבוע הבא, להתראות אלופים.